המצלמה הראשונה שלי? את המצלמה הראשונה שלי קניתי... את המצלמה הראשונה שלי קניתי באמצע תת. הייתי בן 17. בגיל 13. התמונה הראשונה שצילמתי זה היה בגיל 17. עבדתי עם מעבדה של כימיקלים שמפתחים ומדפיסים תמונות. הצילום הראשון שלי... וואי, זה היה כל כך מזמן שאני לא זוכר. התמקדתי בתקופה הזו יותר בצילומי טבע, כי הטבע לא יכול לברוח. בוק, בת מצווה עשיתי, נראה לי, למורה אצלנו בבית ספר. אז אני ממליץ לצלם מתחיל שיהיה לו אבא עשיר, שכל השנתיים-שלוש הראשונות שלו בלימודים, שיהיה מי שיממן לו את זה, או בוא נאמר שאם הוא מממן את זה לבד, זה כדאי שיעבוד, שיחסוך הרבה כסף, שיקנה ציוד צילום, ויעברו. יעברו הרבה מים בנהר כשיוכל להתפרנס. אחראי על כל התיעוד סטילס של לוחמים, של תרגילים, של אירועים גדולים, של דברים שיוצאים לתקשורת. ברגע שהבנתי שזה יותר מתחביב, או לפחות שזה תחביב שאני כן אקח אותו אחר כך איתי לשנים הבאות, התחלתי להשקיע יותר, גם מבחינת יותר זמן שאני משקיע, יותר מחשבה, וכמובן מבחינה כלכלית להשקיע יותר כספים בעניין של צילום. צילום זה דבר יקר, ציוד צילום זה דבר מאוד מאוד יקר. הייתי רוצה כאילו בהמשך שצילום יהיה חלק מהעתיד שלי, חלק ממה שאני עושה כל יום, אם אני אוכל כאילו שיהיה מקצוע באמת ושאני ארווח עליו כסף. אבל זה תמיד יישאר בתור תחביב, כאילו, זה תמיד יהיה איתי.